אני, כל מי שנכנס אליי הביתה, קודם כל זה הכנסת אורחים שלי, באמת. אבל שום קשר לזה... דוד, אל תקטע אותי. אני קודם כל, זה מצווה מבורא עולם לעשות הכנסת אורחים. אני לא לקחתי אותם בתור מחבלים. אין בית בישראל שלא שמע את סיפורם הבלתי נתפס של רחל ודוד אדרי, שהיו בני ערובה בביתם, בעוד שמחבלי חמאס מתבצרים בו. רחל הפכה לסמל בזכות התושייה יוצאת הדופן שלה. שרה איתם שירים, ואני אומרת להם, הוא שר לי שירים של ליאור נרקיס, ואני שרה להם שירים. המחבל שר לך ליאור נרקיס? כן, מה הוא שר? איך הוא אומר לי? לא יודעת איזה שיר, איך השיר הזה שהוא שר? את חמודה, משהו של ליאור נרקיס. הם שרים בעברית, אני שרה להם סתם שירים בערבית בשביל למשוך את הזמן. באמת למשוך את הזמן. אני אומרת להם, אתם רוצים לשתות, אתם רוצים לאכול עוד, אתם עוד רעבים, וזה בשביל למשוך את הזמן ללילה. ואנחנו שרים, אני שרה להם שירים, ואני אומרת להם, אתם תלמדו אותי ערבית, אני אלמד אתכם עברית, בוא, אנחנו אחים. לא, אנחנו מושך אחוק, אנחנו שהידים, אנחנו תנזים, וזה אמרתי, אלוהים אדירים, מה אני אעשה עכשיו? אני חייבת עוד למשוך את הזמן. תקשיב, אתה חיוור וזה, תאכל קצת מתוק שלא, שתרגיש טוב. בצד העצב האינסופי שפוקד את ישראל, נראה שסיפורה של רחל הצליח להחדיר גם תקווה בלבבות. הרשת מלאה בהפגנות אהדה כלפיה, באופקים, עירה, חולקו היום עוגיות ממאפייה מוכרת, ועליהן הכיתוב עוגיות רחל מאופקים, שיהיה מה להציע. גם בשיא חוצפתם אני אומרת להם, מה אתם רוצים לשתות? הם אומרים לי קולה, אני מביא להם קולה זירו, לא, מה חבי קולה זירו, אני רוצה קוקה קולה. אמרתי לו, מה אתה רוצה קוקה קולה? אני סקרתית, אני שותה רק זירו, והכל בצחוקים, את איכשהו מצליחה להוציא מתוך האירוע המטורף והמטלטל על זה איזשהו חיוך ואיזושהי... אני רק צוחקת איתם ומדברת איתם. הם אומרים לי, מאיזה מוצאת? אני אומרת להם, אני מרוקאית, וזה למה... אתה יודע, אני אמרתי, הם קהים, ואני קהה, אולי זה ייתן להם קצת רחמנות עליי. אני בצבע שלהם, אולי שלא יחשבו שאני... אמרתי להם, אני מרוקאית. הם אמרו לי, מאיפה את? אמרתי להם, אני מרבת. מאיפה אני יודעת מה זה רבת? אלוהים יעזור לי.